שלום חברים, שוב אנחנו בשיעור במגמת תחבורה מתקדמת. נזכיר לכם, אנחנו נמצאים בנושא של מערכות מיזוג אוויר לרכב. מי שפיסס את השיעורים הקודמים, אני מאוד ממליץ להסתכל, ללמוד מתוך השיעורים האלה, כי יש פה איזושהי המשכיות והבנה של שיעור אחד הרבה פעמים תלויה גם בשיעורים הקודמים. מי שפספס גם את ההסבר על המגמה, מגמה תחבורה מתקדמת, מגמה באמת חדשה במערכת החינוך. השם החם יותר היום במערכת החינוך זו המגמה הזאת. זו מגמה שמכילה בתוכה גם סייבר, גם מחשבים, גם רובוטיקה, גם חשמל, גם אלקטרוניקה. וזה בעצם השם הלוהט היום במערכת. כדאי מאוד לעקוב אחרי המגמה, זה בעצם ההייטק החדש. מה אנחנו בעצם היום לומדים? מה אנחנו לומדים בשיעור הזה? עד עכשיו בעצם דיברנו על המערכת באופן כללי, אמרנו שיש לנו ארבעה חלקים עיקריים, ודיברנו על כך שיש מדחס, מעבה, שסתום התפשטות ומעדה. היום אנחנו נתמקד בעיקר במדחס. השיעור הזה בעצם מתמקד במדחס, ואנחנו נראה מעבר לכך שיש קופסה שקראנו לה מדחס, נראה בעצם יותר מה המדחס בעצם עושה, ובעיקר איך הוא עושה. כלומר, איך המדחס בנוי ועיקרון פעולתו. אנחנו נראה מה קורה בתוך המדחס. יש לנו סוגי מדחסים שונים, אז אנחנו נלמד כרגע על עיקרון פעולת המדחס. יש לנו מדחסים שהם בוכנתיים, יש בוכנה שנעה, כמו שאתם מכירים, דוגמה במנוע, תנועה קווית של בוכנה. לעומת זאת יש מדחס שאין בו בוכנות, מדחסים רוטוריים. יש שוני בין המדחסים האלו, ואולי נשאל שאלה שכדאי שאולי נברר אותה. אם יש כרגע רכב, נניח איזשהו רכב אספנות, שאין לו כרגע מערכת מיזוג אוויר, ואנחנו רוצים להתקין לו מערכת מיזוג אוויר, ואני צריך לבחור האם אני לוקח מדחס בוכנתי או מדחס רוטורי. נעזוב לרגע הצידה שאנחנו צריכים גם לבצע חישובים ולראות איזה מעדה אני לוקח, איזה שסתום, איזה מעבה, אבל רק לגבי השאלה הזאת, האם המדחס שאני אקח הוא רוטורי או בוכנתי? ואם אני אעמיד כרגע לפני הרכב הזה, לפני הרכב אספנות, שיש לו אולי מנוע לא עם נפח מאוד גבוה, אני אקח כרגע טרקטור, ואני רוצה גם להתקין לטרקטור הזה מערכת מיזוג אוויר. אז איזה מדחס אני אקח לשם? כלומר, יש שוני מסוים בין המדחסים הרוטוריים למדחסים הבוכנתיים. אנחנו נשאיר את השאלה הזאת במה שנקרא צריך עיון. אני מציע לחקור ולברר באמת איזה מדחס שמים באיזה רכב, אבל כרגע אנחנו נתמקד בעצם במדחסים שיש לנו. יש לנו היום גם מדחס שהוא כמובן מדחס ללא מצמד, מדחס ספיקה משתנה. אז אנחנו בעצם מדברים על כרגע, בשיעור הזה כרגע מדברים על המדחסים. אז הנה התמונה של הרכב שאנחנו מכירים, ועוד פעם אנחנו רואים פה את החלקים העיקריים. אז יש לנו את המדחס, רואים את המיקום של המדחס. יש לנו את המעבה, להזכיר לכם, המעבה הוא בחזית הרכב, לפני מצנן המים. יש לנו את הצמצם, שסתום התפשטות, שהוא נמצא די סמוך, די בכניסה למעדה, למעייד, ויש לנו כמובן את המעייד שהוא נמצא בחלל הממוזג. הרבה פעמים תשימו לב שאנחנו נפתח מכסה מנוע, אנחנו נראה הרבה פעמים את השסתום התפשטות שלנו יושב על מה שנקרא קיר האש, אותו קיר שחוצץ, מפריד בין תא המנוע לבין חלל הנוסעים, לתא הנוסעים. אנחנו נראה שם את השסתום התפשטות, ככה שהמרחק
מבחינת צנרת, מבחינת מיקום, בין השסתום למעדה, הוא לא כל כך גדול. אז אנחנו מדברים על המדחס. תשימו לב שהמדחס, תפקיד שלו, כמו שאמרנו, לגרום לכך שהקרר ינוע במעגל המיזוג. אם בעצם לא היה המדחס, הקרר היה יושב בצנרת, ולא היה תנועה של הקרר. להזכיר לכם, אנחנו צריכים שהקרר ינוע. למה? כי אני רוצה שהקרר יגיע למעדה שנמצא בתא הנוסעים. הקרר במעדה יקלוט, יספח אליו חום מהאוויר שבתא הנוסעים. ושהוא לא יישאר שם. אני רוצה שהחום שהוא קלט יגיע החוצה לאוויר החיצוני. כלומר, אני צריך שהקרר הזה ינוע. הקרר ינוע, והקרר יגיע בסופו של דבר למעבה, והמעבה יפלוט את החום שנקלט לאוויר החיצוני. כלומר, אם הקרר לא ינוע, הפעולה של הורדת טמפרטורה, חום וטמפרטורה ולחות מתא הנוסעים לא תתקיים. עכשיו, רק נזכיר שהקרר בעצם מונע במעגל המיזוג, והמדחס שלנו בכניסה שלו, בכניסה, כלומר מגיע מהיציאה של המעדה, בכניסה הקרר צריך להיכנס בצורת גז, והמדחס יעלה את הלחץ ואת הטמפרטורה של הקרר גם בצורת גז. מדחס, כמו שאנחנו כבר נראה, מדחס לא יכול לדחוס נוזל, נוזל לא דחיס. ולכן אנחנו צריכים לדאוג שהקרר שמשתנה לנוזל במעגל, כמו שלמדנו בשיעור הקודם, הקרר הזה בעצם יחזור במעדה להיות גז ויחזור למדחס כגז בלבד. עוד הזכרנו ונדגיש את זה שהמדחס בעצם מונע על ידי רצועה. המנוע, שריפה פנימית שלנו, מעביר תנועה סיבובית למדחס על ידי רצועה. עכשיו, ואם אני לא צריך מדחס, אם אני לא צריך כרגע מיזוג אוויר, אמרנו שהגלגלת רצועה שמתחברת למנוע על ידי רצועה, היא מסתובבת תמיד. חורף, קיץ, אתה רוצה מיזוג, אתה לא רוצה מיזוג, הגלגלת הרצועה הזאת מסתובבת. מה העניין? העניין שהגלגלת הרצועה מסתובבת, אבל היא לא מניעה את המדחס, את החלקים הפנימיים, את הבוכנות לצורך העניין. מתי בעצם הבוכנות בעצם יתחילו לנוע? שאנחנו בעצם, או הנהג, ידרוש מיזוג אוויר. אז הוא ילחץ על כפתור AC, כמובן יפעיל את המפוח הפנימי, וילחץ על כפתור AC, ואז בעצם מה שיקרה, שאנחנו גם, מי ששם לב לזה, שומעים קליק מסוים. מה זה הקליק הזה? זה אותו פלטה קדמית, דיסקה קדמית, שמחוברת דרך ציר לבוכנות הפנימיות במדחס, ואז בעצם הפלטה הזאת, או הדיסקה, מסתובבת כיחידה אחת עם גלגלת הרצועה, וזה מה שגורם להנעת הבוכנות הפנימיות, או רוטורי, או חילזון, או כל צורה אחרת של מדחס שיש לנו. עוד נזכיר שברכב חשמלי או ברכב היברידי, המדחס לא מונע על ידי רצועה. יש מנוע חשמלי שמניע את המדחס, ולא המנוע שריפה פנימית מניע בצורה מכנית את המדחס. אז מבחינת מיקום חלקים, כמו שאנחנו שוב פעם רואים כאן, מדחס מעבה, החלק הקדמי ביותר ברכב, אתם רואים את החלק הגדול יותר, יש לנו מין שני מתקני רדיאטור, מתקן עם צינורות, כן? אז החלק הגדול יותר הוא בחזית הרכב, הוא נקרא מעבה, והחלק הקטן יותר שאתם רואים באיור, הוא המעדה, הוא נמצא בתוך החלל הממוזג, בתוך תא הנוסעים. הריבוע עם ארבעה צינורות שמתחבר לפני המעדה, לפני אותו מתקן קטן, זה בעצם השסתום התפשטות שלנו. אוקיי. אנחנו רואים בעצם את הפעולה של המערכת, את הזרימה,
רואים את המדחס שהוא מסתובב, שימו לב שהצינור אדום בהיר יותר מסמן קרר לחץ גבוה במצב גז, והצינור האדום הכהה יותר מסמן לחץ גבוה קרר במצב נוזל. אותו דבר בצינורות הכחולים, הצינור הכחול הכהה מסמן לחץ נמוך נוזל, והצינור התכלת יותר, הכחול בהיר יותר, מסמן לחץ נמוך בצורה גזית. אז נעשה סדר, הבהירים, אדום ותכלת, מסמנים גז, והאדום הכהה והכחול הכהה מסמנים נוזל. הכחול מסמן לחץ גבוה, האדום מסמן לחץ נמוך. אז אנחנו רואים שבאיור הזה, שהמדחס מוציא לחץ גבוה למעבה, בצורת גז, כמובן שהמעבה הופך את זה לנוזל, זה עובר דרך המתקן עם ארבע צינורות, עם ארבעה צינורות, שזה השסתום התפשטות שלנו. שסתום התפשטות שהוא כמובן משנה את גודל המעבר דרכו. יש לנו פרק נפרד לשסתום התפשטות, מאוד מעניין, נדבר על זה. שימו לב שכרגע הקרר עובר ממצב לחץ גבוה דרך השסתום. הצינור האדום, אדום כהה, עובר למעלה במתקן הזה, בשסתום התפשטות, לצינור כחול כהה, מלחץ גבוה ללחץ נמוך, נכנס למעדה. המעדה זה אותו ספירלה עליונה שאנחנו רואים, זה המעדה. המעדה, מה שהוא עושה, הוא קולט חום, מאפשר לקרר לקלוט חום מהאוויר בתא הנוסעים. יש שינוי מצב צבירה מנוזל לגז, ואנחנו רואים שמהמעדה, הצינור השמאלי של המעדה, יוצא קרר בצורה גזית, בלחץ נמוך. אבל הקרר הזה, מה אנחנו רואים כאן? הקרר, במקום להיכנס למדחס ישירות, הוא חוזר בחזרה לשסתום. אנחנו רואים שהוא נכנס לשסתום, יוצא מהשסתום, ואז הוא עובר למדחס. אני מדבר על שני הצינורות חלט שנכנסים לשסתום התפשטות. שני הצינורות חלט הבהירים שנכנסים לשסתום התפשטות. כשנדבר על השסתום התפשטות, נראה מה המשמעות שהקרר עובר בחזרה לשסתום לפני שהוא עובר בחזרה למדחס. אוקיי. עכשיו, ניכנס קצת לפעולה עצמה של המדחס. שימו לב, אנחנו רואים באיור, בתרשים כרגע, בסרטון הזה, אנחנו רואים את הפעולה של המדחס. שהבוכנה עולה למעלה, אז בעצם אנחנו רואים שהנפח גדל. אם הנפח גדל, מה קורה ללחץ? הלחץ קטן. ותשימו לב שדרך הצינור הכחול נפתח שסתום בתוך המדחס, רואים את השסתום שעולה כלפי מעלה, בזמן שהבוכנה עולה כלפי מעלה, ואז קרר נכנס לתוך המדחס. שהבוכנה יורדת למטה, אנחנו מקטינים נפח. אם הקטנו נפח, אז הגדלנו לחץ. שבעצם הלחץ גדל, תשימו לב שיש שסתום על הקו האדום, השסתום בעצם נפתח, וקרר בלחץ גבוה יוצא דרך הצינור האדום. לאן הוא יוצא? כמובן הלאה לכיוון המעבה. המדחס מעביר למעבה. הצינור הכחול ממי בא? הוא בא, כמו שראינו מקודם, מהמעדה, דרך השסתום, אבל הוא בא מהמעדה עצמו. תשימו לב שכך או כך, גם בצינור הכחול, לחץ נמוך, וגם בצינור הגבוה, אנחנו רוצים שהקרר יהיה גז, יהיה במצב גזי. אנחנו נראה שבעצם אנחנו לא יכולים, אם יהיה תקלה ויגיע למדחס קרר במצב נוזלי, אז אנחנו נזיק מאוד למדחס, וכמובן שמערכת הקירור, מערכת הקירור לא תפעל. אוקיי, אז דיברנו בעצם על הפעולה של המדחס. בואו נראה רגע את בין גז לנוזל.
יש לנו פה בעצם שתי בוכנות, שני צילינדרים. תשימו לב שכאשר אני מבצע פעולת דחיסה, פעולה במדחס השמאלי, אנחנו רואים שכן מתבצע הדחיסה. במדחס הימני לא מתבצע הדחיסה. למה? כי פה יש לנו גז ופה יש לנו נוזל. אוקיי? במקום שיש לנו נוזל, הבוכנה בעצם לא יכולה לדחוס. לכן בעצם אנחנו בעצם צריכים לדאוג שהמערכת מיזוג תעבוד בצורה מאוזנת. מה זה מאוזנת? שמהמעדה יצא לנו גז. כלומר שהקרר במעדה באמת יתעדה. שהקרר יספח אליו חום והוא יהפוך מנוזל לגז. אם לא כל הקרר יהפך לגז, ימשיך קרר נוזלי למדחס, ובעצם אנחנו נזיק כמובן למדחס עצמו. עכשיו ניכנס אולי קצת לסוגי מדחסים. אנחנו רואים את הסוג המדחס שרואים פה באיור. המדחס הזה נקרא מדחס להבים, מדחס להב. בואו נראה את הפעולה שלו. אז אנחנו רואים שמהצינור הכחול נכנס קרר לתוך המדחס. תשימו לב שהקרר שנכנס הוא כרגע לקוד בין שני להבים. הקרר הזה כרגע מובל על ידי הלהבים המסתובבים. יש ארבעה להבים, אנחנו רואים במדחס הזה שארבעה להבים שמסתובבים. ומה שבעצם קורה שככל שהלהבים מסתובבים עם כיוון השעון, אנחנו רואים הנפח הולך וקטן בין החלק המסתובב, העיגול הפנימי השחור, בינו לבין החלק העיגול החיצוני, הצילינדר. הנפח הולך וקטן, ואם הנפח הולך וקטן, מה קורה ללחץ? הלחץ הולך וגדל. תשימו לב עוד פעם, נכנס מהצינור הכחול קרר, כאשר הוא נלכד בין שני להבים, הקרר בעצם דרך הלהבים כרגע לקוד, הלהבים מסתובבים, לוקחים אותו למקום בעצם עם נפח קטן יותר, כתוצאה מכך הנפח בעצם, הנפח קטן, ואם הנפח קטן, הלחץ גדל. בואו נראה את זה כאן, כרגע בעצם אנחנו נמצאים, שהמדחס כרגע לא מסתובב, ואז אנחנו בעצם מקבלים שבחלק הכחול הגדול יותר, יש לנו בעצם קרר שיש לו הרבה נפח בחלק הזה. ואז נפח גדול, הלחץ קטן. שימו לב שבהמשך הסיבוב, מה יקרה לקרר הזה? הלהבים ייקחו את הקרר הזה ויעלו אותו הלאה למעלה לחלק שהוא נפח קטן יותר. אם הקטנו את הנפח, כמובן שהגדלנו את הלחץ. בצורה כזאת המדחס הזה פועל, מדחס להבים. הנה, רואים את הפעולה כאן, המדחס להבים בעצם שואב את הקרר, יונק את הקרר בלחץ נמוך. עם הסיבוב של הלהבים, אנחנו רואים בעצם שהלחץ הולך ועולה, ודרך הצינור העליון, הצינור האדום, יוצא קרר במצב גזי. לאן הקרר הזה יוצא? בהמשך, כמובן, ראינו שהצינור הזה מתחבר למעבה שלנו. אז זה בעצם מדחס להבים. המדחס נוסף, שהוא מדחס גם במשפחה של המדחסים הרוטוריים. עדיין אין לנו פה מדחס עם בוכנה, כן? המדחס עם הלהבים הוא לא מדחס בוכנתי, מדחס סיבובי. אנחנו רואים כאן מדחס נוסף, שהמדחס הזה נקרא מדחס חלזוני. שימו לב רגע לפעולה שלו. קרר במצב גזי, לחץ נמוך, מגיע מהצינור הכחול. הצינור הכחול מגיע מהמעדה, להזכיר לכם, והוא נכנס לתוך החלל של המדחס החלזוני. תעקבו טוב טוב מה קורה לאותו קרר. הקרר הזה נלכד בין הספירלה הקבועה, תשימו לב שבתוך המדחס יש לנו שתי ספירלות.
ספירלה אחת שהיא קבועה, והספירלה השנייה נעה בתוך הספירלה הקבועה. ומה שבעצם קורה, שהקרר נלכד בתוך בין שתי הספירלות, ומה הפעולה של הספירלה הפנימית לוקחת את הקרר ומובילה אותו לאט לאט לנקודה המרכזית. שימו לב, לנקודה המרכזית שמתחבר בה הצינור האדום. שימו לב, הצינור האדום מגיע מלמעלה, ולאן הוא מגיע? הוא מגיע לנקודה המרכזית של המדחס. בנקודה הזאת, אותו קרר שנלכד בין שתי הספירלות, הספירלה המסתובבת, או יותר נכון, המתנדנדת, היא בעצם גרמה לכך שהנפח ילך ויקטן ויקטן ויקטן, ואם הנפח קטן, כמובן, הלחץ של הקרר הלך וגדל. עד לאן? עד אשר הוא יוצא דרך אותו צינור, דרך אותו צינור בנקודה המרכזית, הוא יוצא כמובן שם בלחץ גבוה. אז זה בעצם המדחס הספירלי. אז זה, אנחנו רואים פה את הספירלות, שתי הספירלות. אנחנו רואים בחלק השמאלי, במרכז שלו, חור מאוד קטן. משם מתחבר הצינור לחץ גבוה. שם יוצא הלחץ הגבוה לכיוון המעבה. אוקיי? הקרר נכנס לספירלה, הספירלה מתנדדת גורמת להקטנת לחץ עד אשר מגיעים לנקודה המרכזית. רואים פה את הפעולה של הנדנוד של הספירלה. הסיכום קטן לחלק הזה לפני הפסקה, דיברנו על שני מדחסים שהם בעולם או במשפחה של המדחסים הרוטוריים. מדחס אחד הוא המדחס להבים, שראינו עם ארבעה להבים, והמדחס השני הוא מדחס חלזוני, שהוא גם כמובן מאותה משפחה. אנחנו יוצאים כרגע להפסקה, אחרי הפסקה נראה מה זה מדחס בוכנתי. אז תצאו להפסקה, תודה רבה.
אהלן חברים, חזרנו מההפסקה. להזכיר לכם, אנחנו נמצאים בשיעור מערכת מיזוג אוויר, והתת פרק שלנו, הנושא שלנו כרגע בתוך המערכת היפה הזאת, בתוך המערכת הגדולה הזאת, התת פרק שלנו כרגע מדחסים. לפני ההפסקה דיברנו על כך שהתפקיד של המדחס הוא להניע את הקרר במעגל המיזוג. עוד אמרנו שהמדחס מקבל את האנרגיה הסיבובית שלו מהמנוע השריפה פנימית שלנו, מהמנוע שלנו. אמרנו שברכבים היברידיים וברכבים חשמליים המדחס לא מונע מכנית, לא מונע על ידי רצועה, אלא מנוע חשמלי מניע את הציר של המדחס, את המדחס. והדבר החשוב שבעצם צריך להבין שהמשותף למדחס ברכב חשמלי, למדחס ברכב היברידי, במדחס מנוע עם שריפה פנימית שמונע על ידי רצועה, למדחס להבים, למדחס חלזוני או למדחס בוכנתי וכן הלאה, המשותף לכל אלה שהמדחס אמור לטפל בקרר, שהקרר הוא במצב גז. כלומר, הוא דוחס מעלה את הלחץ של הקרר כאשר הקרר במצב גז, וכאשר הקרר חוזר אליו מהמעדה, להזכיר לכם, הקרר צריך להיות גם במצב גז. להזכיר לכם, בעיקרון פעולה של המערכת, הקרר משנה מצב צבירה לנוזל. כלומר, שהקרר מגיע למעבה. הוא מגיע למעבה כגז. המעבה מאפשר לקרר לפלוט חום לאוויר החיצוני. וכתוצאה מהפלטה של החום, לקחנו חום מהחומר, מהקרר, הקרר שינה מצב צבירה לנוזל. והקרר הזה אנחנו רוצים שיגיע בהמשך הזרימה שלו, יגיע בחזרה למדחס כגז. כמובן שהקרר הזה מגיע למעדה, במעדה הוא לוקח חום, כן? לוקח חום מהאוויר שבתא הנוסעים, הוא צריך לשנות מצב צבירה לגז. אנחנו נראה גם שיש לנו כל מיני מנגנוני בקרה שיבדקו לנו או יבטיחו במידה כזאת או אחרת שהקרר באמת נכנס למדחס כגז, והמדחס בעצם יוכל לדחוס את הקרר כגז. בשיעור הקודם ראינו סרטון שהקרר הנוזלי לא נדחס, כן? אנחנו יכולים להזיג גם בצורה מאוד קשה למדחס כאשר יגיע אליו נוזל. לגבי הנושא של סוגי מדחסים, הגענו לנושא של סוגי מדחסים. אמרנו שיש לנו בעיקר שתי משפחות, משפחה אחת שהיא המדחס הרוטורי, הסיבובי, לעומת המשפחה האחרת של המדחס הבוכנתי. דיברנו בשיעור הקודם על מדחס להבים, מדחס עם ארבעה להבים, ובזמן הסיבוב של של אותם להבים, הם בין כל שני להבים נלקט קרר, והסיבוב של הלהבים גורם לכך שהלחץ יגבר, בגלל שאנחנו מקטינים את הנפח שהקרר נמצא. ועכשיו הגענו בעצם מיד לפני ההפסקה, הגענו למדחס השני, שהוא המדחס החלזוני. אז בואו נראה, יש לנו כאן את התרשים של המדחס החלזוני, ובואו נראה רגע איך המדחס הזה כרגע באמת פועל, איך הוא מעלה את הלחץ. אני מבקש שתשימו לב לשתי הספירלות. תשימו לב כרגע, יש ספירלה אחת שהיא ניידת, הנה הספירלה הזאת ניידת, רואים? ויש ספירלה אחת שהיא לא זזה, הספירלה קבועה. שימו לב שכרגע, אם אני נמצא במצב הזה, שימו לב שכרגע שאני מניע כרגע קצת את הספירלה, מה קורה בעצם לנפח? הספירלה הניידת התקרבה, תשימו לב רגע איפה שהצינור הכחול, בכניסה, כלפי מטה, מלמטה אפשר צינור הכחול. כאשר אני מזיז את הספירלה, אז הספירלה התקרבה לספירלה הקבועה. ומה קרה לנפח שבין הספירלה הניידת לצילינדר, לעיגול
לעיגול החיצוני, לעיגול החיצוני של באיור, זה בעצם הצילינדר של המדחס. הנפח פה גדל, איפה שהתמלא לנו בכחול. אם הגדלנו נפח, הקטנו לחץ. כלומר, פה הלחץ קטן, וזה מה שגורם ליניקה של הקרר. תשימו לב עכשיו, נכנס כרגע קרר למדחס. עכשיו תשימו לב רגע מה קורה לקרר הזה. אנחנו נמשיך להניע את הספירלה. המשכנו להניע את הספירלה. הספירלה כרגע, שימו למה קרה לה. היא בעצם זזה בחזרה כלפי הצילינדר, ואז שימו לב, הקרר מתחיל להיכנס למרווח של בין שני הספירלות. שתי הספירלות. הנה, הקרר נכנס למרווח של בין שתי הספירלות. שימו לב איך הקרר מתחיל להיות לקוד. הנה. רואים? הקרר מתחיל להיות לקוד בין שתי הספירלות. עכשיו, כל הקרר נמצא כרגע בין שתי הספירלות. כל החלק הלבן, שהוא בין הצילינדר של המדחס לספירלה הניידת, אין בו קרר. כל הקרר הזה בעצם נכנס בין שתי הספירלות. אם אנחנו נמשיך להניע את הספירלה הניידת, אנחנו נראה שהנפח שבו כרגע הקרר לקוד הולך ונהיה קטן יותר. אוקיי? הנה, הנפח הולך ונהיה קטן, שימו לב, גם הצבע משתנה לאדום, כלומר הלחץ הולך ועולה. הנפח הולך וקטן וקטן וקטן, והלחץ הולך וגדל. עד אשר בעצם אנחנו מגיעים לנקודה הזאת, שבעצם הנקודה המרכזית, שבה מתחבר הצינור האדום, שימו לב לצינור האדום שבא מלמעלה, שמגיע מלמעלה למדחס, הוא מתחבר לאמצע של המדחס. שמה בעצם הלחץ הגבוה יוצא. הנה, הנקודה הזו. אוקיי? אנחנו ראינו מקודם את המדחס. אנחנו נראה. הנה, רואים כאן את הנקודה המרכזית. תסתכלו רגע על החלק, על החלק השמאלי שלכם. החלק השמאלי זה הספירלה הקבועה. החלק הימני זה הספירלה הניידת. באמצע החלק הקבוע, החלק השמאלי, יש את אותו חור יחסית קטן, שממנו בעצם יוצא הלחץ הגבוה. אז זה בעצם מדחס חלזוני, שראינו את הפעולה שלו. ראינו את הפעולה שלו בצורה כזאת, שבעצם הקרר נכנס אליו, הנה, בצורה הזאת, ואז הנפח, הקרר נמצא בנפח גבוה, גדול יחסית. שימו לב שהקרר בעצם כרגע נלכד בין שתי הספירלות, וכרגע אנחנו הולכים ומשנים את הנפח לקטן לקטן, עד אשר בעצם, בעצם הלחץ הולך ועולה. אז פה אנחנו בעצם רואים את המדחס החלזוני. בואו נתקדם ונראה כרגע את המדחסים מהעולם הנוסף שלנו, וזה בעצם המדחסים הבוכנתיים שלנו. שימו לב שפה אנחנו רואים מדחס, דרך אגב, מדחס מאוד פופולרי. מדחס שיש אותו בלא מעט דגמי יצרנים, דגמי רכבים. ופה אנחנו רואים מדחס שהוא נקרא מדחס בוכנתי, מדחס דיסקה משופעת. תסתכלו רגע על הפעולה של המדחס. אותה דיסקה שנקראת פה פלטת שיקוך. יש שם את הדיסקה המשופעת והפעולה הסיבובית של המדחס, של הגלגלת רצועה, גורמת לכך שהדיסקה המשופעת תגרום להנאה של הבוכנות. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו יכולים לזהות, אם תשימו לב, יכולים לזהות כרגע בחתך הזה, באיור הזה, יכולים לזהות שלוש בוכנות. יש את הבוכנה שרואים אותה בצורה ברורה, שהיא עושה את הפעולה המלאה של יניקת חיסה, ורואים בחלק האחורי עוד שתי בוכנות. הבוכנות, במדחסים האלה, יש מדחסים כאלה עם חמש בוכנות, יש מדחסים כאלה עם שבע בוכנות. פה כמובן אנחנו רואים חלק מהמדחס, ורואים את השלוש בוכנות. בואו נראה רגע את הפעולה. תסתכלו רגע על הבוכנה התחתונה. כשהבוכנה עושה את הפעולה של היניקה,
אז יש לנו שסתום שמתחבר לצינור הכחול, והשסתום הזה נפתח. השסתום הזה בעצם נפתח, ואנחנו רואים בעצם קרר נכנס לצילינדר. למה הוא נכנס לצילינדר? כי כאשר הבוכנה נעה אחורה, מה קרה לנפח של בין הבוכנה לראש של הצילינדר, איפה שסתומים? מה קרה לנפח הזה, לנפח הצילינדר? הנפח הצילינדר גדל. מה קרה ללחץ? הלחץ קטן. ואז בעצם יש יניקה של הקרר. מאיפה הצינור הזה מגיע? הצינור הכחול, להזכיר לכם, הוא בא מהמעדה. נכון שזה עובר בשסתומים מסוימים. שסתום, שנדבר על שסתומים, נקרא לשסתום, השסתום H, שסתום בלוק. אז הקרר עובר דרך השסתום. אבל באופן עקרוני, הצינור הכחול הזה מגיע מהמעדה. הבוכנה עכשיו נמצאת בחלק התחתון שלה, מה שאנחנו מכירים מהמנוע, נקודה מטה תחתונה. הבוכנה, כתוצאה מכך שעכשיו הדיסקה מבצעת פעולה של דחיסה, הבוכנה, הדיסקה המשופעת דוחפת הבוכנה כרגע לכיוון דחיסה, מה בעצם אנחנו רואים? שהבוכנה בעצם כרגע דוחסת. מה קרה לנפח של הצילינדר? הנפח של הצילינדר קטן. מה קרה לכל הקרר שנמצא שם? הקרר בעצם הלחץ שלו עלה. וברגע שהלחץ בעצם עלה, אנחנו רואים את השסתום שמתחבר לצינור האדום. השסתום הזה בעצם נפתח, תשימו לב לפעולה. השסתום נפתח וקרר בלחץ גבוה יוצא דרך הצינור האדום. לאן הצינור האדום הזה הולך? ראינו מקודם בשיעורים הקודמים. הצינור האדום הזה הוא בעצם מתחבר למעבה. המעבה הוא נמצא בחזית הרכב, והוא בעצם מקבל את הקרר במצב גז, בלחץ גבוה. עם הלחץ גבוה, כמובן גם הטמפרטורה היא מאוד, גבוהה. אנחנו מדברים, דיברנו בשיעור הקודם, שמדובר שם על טמפרטורה, זה הרבה תלוי טמפרטורה חיצונית גם, כי זה משפיע גם על הטמפרטורה של הקרר, אבל אנחנו מדברים על אזור ה-60, 70, 80 מעלות צלזיוס של הקרר שיוצא מהמדחס. אז אנחנו רואים כאן את הפעולה של המדחס הבוכנתי. שואלים אותנו כמובן כמה בוכנות אנחנו רואים, אז במדחס הזה אנחנו רואים, במקרה הזה אנחנו רואים 3 בוכנות, כמו שרשום לכם גם כאן וכמו שהזכרתי, יש מדחסים כאלה גם עם 5 וגם עם 7 בוכנות. לחץ על הצינור היניקה של מדחס פלטת השיקוך, כמובן זה הצינור הכחול. הצינור הכחול שלנו, ושדיברתי על כך שהמדחס לא יכול לדחוס קרר במצב נוזלי, תשימו לב רגע שמדובר פה על שסתומי עלה, שאם כרגע אנחנו נדחס גם נוזל, אנחנו גם נעקם את השסתומים האלה, ודיברנו על כך שהמדחס לא כל כך ידחס לנו נוזל. אוקיי, עכשיו בואו רגע נעבור, ונראה בעצם את הבקרה שבעצם המערכת עושה לעניין של שלא ייכנס למדחס קרה. אנחנו נחלק כרגע בעיקר שתי סוגי מערכות. מערכת אחת יש בה שסתום, שהשסתום הזה הוא שסתום דינמי. למה הכוונה? פתח המעבר של הקרר דרך השסתום הוא משתנה. אם יש לי הרבה חום בתא הנוסעים, אז אני בעצם רוצה שהרבה קרר יגיע למעדה. הרבה קרר ייקח אליו הרבה חום. וכאשר החום יוצא החוצה מתא הנוסעים, אני לא צריך הרבה קרר בתא הנוסעים, ואני בעצם מצפה מאותו שסתום דינמי, צמצם משתנה, שהשסתום הזה ילך ויסגור לאט לאט יחסית את המעבר, וכמות קרר קטנה יותר תעבור לתוך המעדה. אז זה סוג מערכת אחת,
שהשסתום, התפשטות, משנה את פתח המעבר דרכו, פתח המעבר לקרר למעדה. לעומת המערכת הזאת, יש לנו מערכת שהשסתום הוא שסתום קבוע. פתח המעבר הוא בעצם קבוע, ומה שעובר דרך השסתום אינו תלוי בכמות החום בתא הנוסעים. כמות הקרר שעוברת היא בעצם קבועה. נעשה רגע איזשהו סדר. אם אני בעצם מדבר על השסתום הדינמי, אז במידה מסוימת אני יכול לשלוט על כמה קרר, המערכת שולטת על כמה קרר עובר למעדה. ובצורה כזאת אני מתאים את כמות הקרר לכמות החום. ואם אני מתאים את כמות הקרר לכמות החום, אז כל הקרר שנכנס למעדה בכמות המדודה יהפוך לגז. בצורה כזאת אנחנו מבטיחים שייכנס למתחס, הנושא של השיעור שלנו, ייכנס גז. אבל מה קורה בשסתום שהוא לא משתנה? כמות הקרר שעוברת היא תמיד קבועה, ואם כרגע אנחנו בדרך לאילת, והמערכת עבדה ועבדה והוציאה הרבה חום מתא הנוסעים, אנחנו כבר הגענו די קרוב לאילת, הגענו ליוטבתא, וכמות החום בתא הנוסעים היא לא גדולה. נכנס עכשיו קרר לתוך המעדה, אבל אין הרבה חום שיקח את הקרר הזה ויהפוך אותו לגז. אז מה בעצם במערכת כזאת קורית? נכנס נוזל למדחס? בעיה. אז יש במערכת כזאת מנגנון מסוים שדואג בכל זאת שלא ייכנס נוזל למדחס. את העניין הזה של מה בעצם קורה שכאשר בכל זאת לא כל הקרר שנכנס למעדה נהפך לגז, אנחנו נראה בפרק שנקרא שסתומים. אחד השיעורים הבאים שלנו, הוא בעצם שסתומים, ונראה את הסוגי שסתומים שדיברנו עליהם. סיכום לנושא של המדחסים, התפקיד של המדחס, אמרנו, זה לגרום לכך שיהיה תנועה של הקרר במערכת. דיברנו על כך שהמדחס שלנו יודע לטפל, אם אנחנו רוצים שהמערכת שלנו תישאר תקינה, המדחס שלנו יודע לטפל בקרר שהוא במצב גז בלבד, אנחנו לא רוצים שיגיע למדחס נוזל, גם ביניקה שלו וכמובן בדחיסה שלו מגיע גז, ובעצם דיברנו על כך שיש לנו כל מיני סוגי מדחסים. המשפחה של המדחסים הבוכנתיים, ראינו מקודם, מדחס דיסקה משופעת, לעומת המדחסים הרוטוריים, הסיבוביים, ראינו שני סוגים, החלזוני ובעצם המדחס להבים. אז עד כאן לשיעור הזה של המדחסים. תודה רבה על ההקשבה. ניפגש בשיעורים הבאים בנושא מיזוג אוויר. תודה ולהתראות.